פרק ב. ותתפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי באדוני, רמה קרני באדוני, רחב פי על אויבי, כי שמחתי בישועתך. אין קדוש כאדוני, כי אין בלתך, ואין צור כאלוהינו. אל תרבו תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם, כי אל דעות אדוני ולא נתקנו עלילות. כאשת גיבורים חטים ונכשלים עזרו חיל. שבעים בלחם נזכרו ורעבים חדלו, עד עקרה ילדה שבעה ורבת בנים אומללה. אדוני ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. אדוני מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. מקים מעפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים, וכיסא כבוד ינחילם. כי לאדוני מצוקי ארץ, וישת עליהם תבל, רגלי חסידיו ישמור, ורשעים בחושך ידמו, כי לא בכוח יגבר איש. אדוני יחתו מריביו, עליו בשמיים ירעם, אדוני ידין אפסי ארץ, וייתן עוז למלכו, וירם קרן משיחו. וילך אלקנה הרמתה על ביתו, והנער היה משרת את אדוני את בני עלי הכהן. ובני עלי בני ולי יעל לא ידעו את אדוני. ומשפט הכהנים את העם, כל איש זובח זבח, ובא נער הכהן כבשל הבשר והמזלג שלוש השיניים בידו. והיכה וכיור או בדוד או בקלחת או בפרור, כל אשר יעלה המזלג ייקח הכהן בו. ככה יעשו לכל ישראל הבאים שם בשילו. גם בטרם יקטירון את החלב, ובא נער הכהן ואמר לאיש הזובח, תנה בשר לצלות לכהן, ולא ייקח ממך בשר מבושל, כי אם חי. ויאמר אליו האיש, כתר יקטירון כיום החלב, וקח לך כאשר תאווה נפשך. ואמר לו, כי עתה תיתן, ואם לא, לקחתי וחוזקה. ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד את פני אדוני, כי נעצו האנשים את מנחת אדוני. ושמואל משרת את פני אדוני, נער חגור אפוד בד. ומעיל קטון תעשה לו אמו, והעלתה לו מימים ימימה, בעלותה את אישה לזבוח את זבח הימים. וברך עלי את אלקנה ואת אשתו, ואמר, ישם אדוני לך זרע מן האישה הזאת, תחת השאלה אשר שאל אדוני, והלכו למקומו. כי פקד אדוני את חנה, ותהר ותלת שלושה בנים ושתי בנות, ויגדל הנער שמואל עם אדוני. ועלי זקן מאוד, ושמע את כל אשר יעשו בניו לכל ישראל, ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח אוהל מועד. ויאמר להם, למה תעשון כדברים האלה, אשר אנוכי שומע את דבריכם רעים מאת כל העם אלה? אל בני, כי לא טובה השמועה אשר אנוכי שומע, מעבירים עם אדוני. אם יחטא איש לאיש ופיללו אלוהים, ואם לאדוני יחטא איש, מי יתפלל לו? ולא ישמעו לקול אביהם, כי חפץ אדוני להמיתם.
והנער שמואל הולך וגדל וטוב, גם עם אדוני וגם עם אנשים. ויבוא איש אלוהים אל עלי ויאמר אליו, כה אמר אדוני, הנגלו נגליתי אל בית אביך, בהיותם במצרים לבית פרעו, ובחור אותו מכל שבטי ישראל לי לכהן, לעלות על מזבחי, להקטיר כתורת, לשאת אפוד לפני, ואתנה לבית אביך את כל אישי בני ישראל. למה תבעטו בזבחי ובמנחתי, אשר ציוויתי מעון, ותכבד את בניך ממני להבריאכם מראשית כל מנחת ישראל לעמי? לכן נאום אדוני אלוהי ישראל, אמור אמרתי, ביתך ובית אביך יתהלכו לפני עד עולם, ועתה נאום אדוני, חלילה לי, כי מכבדי אכבד, ובוזי יקלו. הנה ימים באים, וגדעתי את זרועך ואת זרוע בית אביך, מהיות זקן בביתך. והבטת צר מעון בכל אשר יטיב את ישראל, ולא יהיה זקן בביתך כל הימים. ואיש לא אחרית לך מעם מזבחי, לכלות את עיניך, ולאדיב את נפשך, וכל מרבית ביתך ימותו אנשים. וזה לך האות אשר יבוא אל שני בניך, אל חופני ופנחס, ביום אחד ימותו שניהם. והקימותי לי כהן נאמן, כאשר בלבבי ובנפשי יעשה, ובניתי לו בית נאמן, והתהלך לפני משיחי כל הימים. והיה כל הנותר בביתך יבוא להשתחוות לו לאגורת כסף וכיכר לחם, ואמר, ספחני נא אל אחת הכהונות לאכול פת לחם.